הבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת תרומה, אבל גם פרשת זכור. שבוע הבא, אנחנו נמצאים לפני פורים. פורים, מעשה המן הרשע. המן הרשע ביקש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים, ויום אחד ושלעליו לבוז. שונא ישראל, זרע עמלק, בשביל זה חכמים אמרו להצמיד את פרשת זכור לפורים, לזכור את מעשה עמלק, שהמן בא מזרעם, ימח שמו ויאבד זכרו. אבל רבותיי, כשאנחנו מתבוננים בכל הסיפור של המגילה, מה המסר הגדול? יש לו מלא מסרים, אבל מה המסר הגדול שמתחבא בתוך המגילה? זה מה שאמרו בספרי חסידות, זה מה שאמרו בספרי חסידות, מגילת אסתר. מגילה זה מלשון לגלות, אסתר זה מלשון מוסתר. אני צריך לגלות את מה שנמצא בתוך האסתר. מה יש באסתר? מי ששם לב רבותיי, מגילת אסתר אין בה אפילו פעם אחת שם השם השם. לא אלוקים ולא י' כו' ולא אדנות, אין כלום. אפילו לא שין ד' י', כלום. כל המגילה כולה נראית כאיגרת, כסיפור דברים בעלמא. אבל תוכו רצוף אהבה. יש שם ראשי תיבות, יבוא המלך והמן היום, י"ק ו"ק. וכן על זה הדרך רמזים, כל מקום שכתוב במגילה המלך, מלכו של עולם. בלילה ההוא נדדה שנת המלך, מלכו של עולם. אבל פי שלא ינום ולא ישן שומר ישראל, אבל אותו הלילה כביכול היה לפניו התברך איזה צער גדול. שבגלל זה לא נתן לאחשוורוש את תנום שנתו, שלא יוכל לישון. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהחיים שלנו, של כל אחד ואחד מאיתנו, הם מגילה. לכל אחד יש מגילה אישית שלו. דוד המלך אומר בתהילים, הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי. מה זה? כל אחד יש לו את המגילה שלו. כל אחד, רבותיי, יש לו את המגילה שלו. למה דוד אומר מגילת ספר כתוב עליי? גם מה שכתוב עליי אני צריך לגלות בתוך הבלגן שלי, לגלות ולראות איפה הקדוש ברוך הוא מסתתר. אין אתה אל מסתתר. אבותיי, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בכל מקום, בכל פינה, בכל רגע, בכל מצב. אף פעם לא עזב, לא עוזב ולא יעזוב. ואחד הבעיות שלנו זה שאנחנו חושבים שפעמים נמצא ופעמים אינו נמצא. חס ושלום מבחינת יש השם בקרבנו עם עין. מה? עם ישראל שואלים אם השם נמצא או לא. ומה כתוב שם? בדיוק אז בא עמלק. עם ישראל אומרים, יש השם בקרבנו עם עין? אה? ככה הם שואלים. אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? לאבא אחד, היה הולך ביער, בין דובים, אריות, נמרים, זאבים, שם את הילד שלו על הכתפיים שלו. ולוקח אותו לכל מקום, שומר עליו כבבת עינו. והילד, ברוב שהתרגל על הכתפיים של אבא, היו עוברים ושבים שם. אז הוא שואל, סלח לי, אולי ראית את אבא שלי? סלח לי, אולי ראית את אבא שלי? אבא מסתכל, מהבול זה? לא, אולי ראית את אבא שלי. אתה יושב לי על הכתפיים, אני שומר עליך, ואתה שואל אם ראו אותי? אני אראה לך מה זה. מה עשה האבא? לקח אותו, זרק אותו בין הזאבים. אבא, אבא, אבא! בוקר טוב, אני פה. זה אומר עם מדרש אותו דבר. עם ישראל היו נמצאים במדבר. על כפות ידיו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לוקח אותנו. ועשה אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. ואתם שואלים, יש שם בקרבנו עם מים? אני בגרה בכם את הכלב. מיד ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. רפידים רפו ידיהם מן התורה. רבותיי, זה נקרא רפיון ידיים. לשאול אם השם נמצא או לא נמצא. אתה חי, אתה רואה ניסים של הקדוש ברוך הוא כל רגע ואתה שואל שאלות? איפה המוח שלך מונח? יכולת שנייה אחת לחיות בעולם הזה לולא רחמה וחסדיו של הבורא יתברך? יכולת להישאר פה דקה?
אנחנו יכולים לנשום שנייה אחת בכוחות עצמנו, אם לא שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, מנשים אותנו רגע רגע, כל הנשמה תעלה ליה הללויה, על כל נשימה תן לו הללויה. אז אתה שואל אם יש השם בקרבנו, אם אין, השם נמצא או לא נמצא? יש מצב כזה שהשם לא נמצא? יעשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, השוכן איתם בתוך תומאותם. מה תגיד לי? לא, יש בתוך תומאותם. זאת אומרת שהשם נמצא בכל מקום. הוא נמצא. מה כתוב בפסוק? אין אתה אל מסתתר. הוא נמצא והוא מסתתר. הוא אוהב להניג את העולם. עולם, אומר המערה, למה קוראים לעולם עולם? בלשון העלם, הכל נעלם. הקדוש ברוך הוא כביכול נעלם בבריאה. הוא לא נראה. הוא קבע את הכל בחוקי טבע כדי שיהיה מקום לשוטים לטעות, כדי שתהיה בחירה. יכול בן אדם יכול לקום ולומר חלילה אין אלוקים. הנה שאול סיפר לי שהוא קיבל מכה, אז הוא הודע לקדוש ברוך הוא, אז הוא אמר מזמור לדוד השם, מזמור שתודה רבה השם כל הארץ. אז מישהו אומר לו, מה עם מי אתה מדבר, עם עצמך? אמר לו, לא, אני מדבר עם השם. אז הוא אומר לו, תראה לי אותו. מסכן, הוא לא קיבל חינוך של תורה, הוא לא קיבל חינוך של יראת שמיים, של מציאות השם. אתם יודעים, יש שיר שבחב"ד שרים לילדים. לא בארבעה אבא נולד בגינה. לא השפן קיבל נזלת. אצלנו את השפן הזה כבר לפני 40 שנה נתנו לו אנטיביוטיקה, ונגמר לו הנזלת. זהו. אבל מה הם שרים? השם הוא פה. השם הוא שם. השם נמצא בכל העולם. למעלה, מלפנים, מצד שמאל, מצד ימין. בארץ, בכל מקום, מארץ ועד מרום. זאת אומרת, אין פינה שהוא לא נמצא. זוהר, לת אתר פנוי מיני. אין מקום פנוי ממלכות השם. אתם יודעים, פעם רבי יונתן אייבה שיצלה בשלום היה הולך בדרך. היה גאון עצום. היה צדיק יסוד העולם. חיבר ספרים, יערות דבש, פילי פלאות. אז הוא כותב, הוא אומר ככה, הלכתי בדרך, הוא היה הולך בדרך, ופגש אותו המלך הגוי. המלך היה מאוד משתעשע איתו, מהחוכמה שלו. הוא היה ילד. אמר לו, יונתן, אני אתן לך $100 אם תראה לי איפה השם נמצא. ויונתן אבא שיסתכל עליו ואומר לו, אני אתן לך 200 אם תגיד לי איפה הוא לא נמצא. איפה הוא נמצא? איפה הוא לא נמצא? יש מקום שהוא איננו? יש מקום שאפשר לומר שאין פה מציאות השם? בכל מקום יש השם. רבותיי, הזוהר הקדוש אומר, אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. הזוהר הקדוש אומר, אורייתא כולה שמה דקוד שבריחוי. כל התורה כולה זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. אה? מה זאת אומרת? כל התורה כולה זה שמות של השם. זאת אומרת, שכשכתוב בתורה פרעו, זה שם של הבורא. שכתוב בתורה, אני יודע מה, בלעם, שכתוב בתורה בלק, זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, זה צירופים וצירופי צירופים. תראה יהודי עולה לתורה, תראו לעצמכם שהוא עולה לתורה, וירא בלק בן ציפור. אתם יודעים, מנהג הספרדים, שהוא עולה לתורה לפני שהוא מברך, הוא לוקח את הציצית, נוגע במילה, ומנשק. מה אתה מנשק את בלעם? תגיד לי, מה אתה בשטול? זה כתוב פה בלעם. כל התורה כולה זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. אורייתא כולה שמה דקוד שבריחוי. הכל זה שמותיו של הבורא. אי אפשר לבוא ולקחת את התורה ולנסר אותה חלילה מפה ומשם. רבותיי, כל המגילה כולה זה הכל בכל מכל, כל מסתתר שם בורא עולם. בורא עולם מסתתר שם. אתם יודעים, מפורים יש מנהג משונה לכאורה. מתחפשים. לובשים מסכות. למה? המנהג הזה יש לו הרבה פירושים. אחד הפירושים אומר, כי היהודים היו צריכים להרוג את העמלקים, העמלקים היו מתחפשים ליהודים כדי שלא יהרגו אותם. אז היו מתחפשים. אבל, רבותיי, אחד הפירושים הנפלאים. מסכה, מה זה מסכה? כל בן אדם מבוגר, כל בן אדם חכם, כל בן אדם גדול, יודע אין מה לפחד ממסכה. אני שואל אתכם שאלה, אם אני אכנס לפה עכשיו עם מסכה של גורילה גדולה או של דוב, אתם באמת תחשבו שאני דוב?
מתחבא מאחור. ילד קטן, שאין לו שכל, הוא עדיין לא, לא בוגר, אם אבא שלו יבוא עם מסכה של דוב על הפנים, הוא יצרח עד השמיים. ילד גדול, אבא, אם אתה שקרן, מה? הוא יודע, עובדים עליו, זה מסכה. אלוהי מסכה לא תעשה לך, זה מסכה. רבותיי, במגילה יש אחשוורוש, במגילה יש המן, במגילה יש את בגדן ותרש, במגילה יש את זרש, במגילה יש את אספתה, פורטה, ארידאי, פרמשתה, כל המזבלה של המן נמצאת שם. יש שם אנשים רעים וחטאים, רשעים וארורים, אכזרים ברמות. רבותיי, מאחורי כל אחד ואחד מהם, תוריד את המסכה, מי מסתתר שם? הבורא יתברך. מאחורי המן עומד השם. מאחורי אחשוורוש עומד השם. מאחורי הטבעת של אחשוורוש עומדת הטבעת של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אנחנו? אנחנו בני ישראל, רבותיי, נחשוב שיש חלילה עוד כוח בעולם? אין עוד מלבדו. פורים, רבותיי, זה הגילוי של כל האסתר. אני אשאל אתכם שאלה. התורה שלנו הרי, רבותיי, דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותיה, שלום. בתורה אין חס ושלום כל מיני שטויות ואבלים שיש ברחוב. אין את זה. יש מסבעות אצל בני תורה, יש, אני יודע, דיסקוטקים, יש, אין את הדברים האלה. פתאום בפורים משהו משונה קורה פה. חרדים ושאינם חרדים, כולם מצוטטים לך פסקה מהגמרא שמובאת בשולחן ערוך. חייב איניש לבסומה, חייב איניש לבסומה בפוריה, עד אלו ידע בנרור המן לברוך מרדכי. חייב אדם להתבשם. להתבשם. מה זה להתבשם? אתה מריח אותו, אתה מריח בוסם, צריך להתעלף. בפוריה, ועד אלו ידע בנרור המן לברוך מרדכי. עד שהוא לא ידע להבחין בין ארור המן לברוך מרדכי. זאת אומרת, רבותיי, מרוב שהוא יש שיקור, הוא יגיד חס ושלום בר מינן, ארור מרדכי, ברוך המן. אני לא מצליח להבין, באמת, רבותיי, תגידו, בואו נהיה רצינים, באמת, בואו נתפוס רצינות, נו, תגידו, זה מתאים לעם השם, לעוסקי תורה, לתלמידי חכמים? מה זה? ממתי אצל עם ישראל שותים ומשתכרים? לא מצאנו דבר כזה אף פעם, אף יום בשנה. ודבר שני, מה עשה לך מרדכי שאתה צריך להגיד חס ושלום עליו ארור? ומה הקטע להגיד ברוך המן? ימח שמו המן. אדרבה, הייתי צריך להגיד לך, אל תשתקר שתיזהר שלא תגיד בטעות דבר כזה. אלא רבותיי, תדעו לכם שכשנכנס יין, יצא סוד. יין בגימטריה זה 70, סוד בגימטריה זה 70. אדם ששותה יין יוצא סוד. אתם יודעים מהו כל הסוד הכי גדול של הבריאה? הסוד של הבריאה זה שכל הבריאה צועקת מי כמוך באלים השם. כל הבריאה צועקת מרבו מעשיך אדוני כולם בחוכמה עשית מלא ארץ קנייניך. כל הבריאה צועקת אלוקות. אבל יש מישהו שמסתיר את זה. אתם יודעים מי מסתיר את זה? אני אגיד לכם מי. השכל שלנו. הדעת. כל עוד אדם הראשון לא אכל מעץ הדעת, רבותיי, לא היה יצר הרע. היצר הרע, אומר המהר"ל מפראג, היה חיצון לאדם. מי היה יצר הרע? הנחש. היית יכול לדבר איתו. אומר המהר"ל, מה קרה אחרי אכילה מעץ הדעת? הרע נכנס בתוכנו, ואנחנו לא יכולים לברור ולדעת מהו רע ומהו טוב. שימו לב, אנחנו לפעמים לא יודעים מה להחליט. למה? אתה לא יודע מי זה לוחש לך בפנים. זה היצר הטוב לוחש, זה היצר הרע. אתה לא יודע. אתה צריך להיות מאוד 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 ירא שמיים ועבד השם ולומד ספרי מוסר כדי לדעת להבחין בין טוב לרע. זה לא בדיחה. רבותיי, ברגע שנכנסנו לקטע של דעת, הסתבכנו. כשאנחנו נמצאים בדעת שלנו, אז אנחנו רואים דברים לפי השכל שלנו. רבותיי, שכל, שכל ואמונה זה שני הפכים. לא, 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 אל תתבלבלו.
לא שאני אמרתי שמי שיש לו אמונה לא צריך שיהיה לו שכל. הקדוש ברוך הוא לא אוהב לגדל מטומטמים. זה ודאי שלא. לא על זה אני מדבר. אני צריך להיות עם הרבה שכל, אבל כשמגיע הרגע אני צריך לדעת מתי זורקים את השכל ומשתמשים באמונה. וזה אמרתי לכם כמה פעמים, הגמרא אומרת, מהי דכתיב אדם ובהמה תושיע אדוני? אדם ובהמה תושיע השם. מה זה אדם ובהמה תושיע השם? אומרת הגמרא, אלו בני אדם שהם ערומים בדעת, כי האדם הראשון, חכמים גדולים, ועושים מעשיהם כבהמה. מה זה? זאת אומרת, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו. אתם יודעים מה העבודה הכי קשה בעולם? העבודה הכי קשה בעולם זה דווקא של בני תורה, של תלמידי חכמים גדולים. למה? אנשים לא מבינים את זה. אני אגיד לכם, הניסיון שלהם הרבה יותר גדול. מי שלא לומד תורה, שימו לב, מי שלא לומד תורה, מי שעמך, הוא יכול לקיים מצוות בתמימות. וכשהוא מקיים אותם בתמימות, הוא עושה את זה ככה בכל ההתלהבות ובכל הפשטות. אסור, אסור, אסור. הוא לא יודע, הוא לא יודע ימין השמאל, אסור. כשאתה מתחיל ללמוד, אתה קודם כל מגלה שהרבה דברים שחשבת שהם אסורים הם מותרים. ודברים שחשבת הם מותרים הם אסורים. אתה פתאום מקבל הבנה. אתה פתאום מתחיל להבין איך לומדים הלכה. אתה פתאום מתחיל לראות את הכל קצת יותר מסודר. אתה פתאום נהיה מן דאמר. כשאתה נהיה מן דאמר, אתה נהיה כבר איזה ישות כביכול, יש מצב שאתה בשנייה אחת מאבד את כל התמימות האמיתית שלך בדבקות בבורא יתברך. אני מקווה שאתם מבינים מה אני אומר. זה פשוט מטורף. עכשיו לעבוד את השם זה הרבה יותר קשה. רבותיי, אדם, אלו בני אדם שהם ערומים בדעת, הם מאוד חכמים. זה לא אנשים התמימים, אנלפבטים של פעם, רבותיי, הוא לא ידע, לא קרוב ולא כתוב. אמרו לו ימינה, הלך ימינה. אמרו לו שמאלה, שמאלה, ישר, ישר. הוא לא רואה כלום, הוא נכנס בקיר. אנחנו לא. אתם יודעים, רבותיי, אני אגיד לכם משהו מפחיד להגיד את זה. אני תמיד חשבתי איך לומר את זה בשיא העדינות, אבל אני אומר לכם. אני עדיין חושב אם כדאי לי לומר את זה. ואני חשב עדיין שאני אדלג על זה. לא נראה לי שכדאי לי לומר את זה. אני לא אגיד את זה. אני מפחד שיש אנשים שלא יבינו את מה שאני אומר, אז אני מעדיף לדלג על זה. אני צריך להיות מספיק חכם כדי להבין שזה... שאין הצער שווה בנזק המלך. אני אדלג על זה. ואני רק אומר לכם, רבותיי, ידעו לכם, ללמוד תורה זה לא פשוט. ללמוד תורה זה עץ החיים. ואנחנו צריכים לדעת. אדם ובהמה תושיע השם, אני יכול ללמוד תורה ולהיות נבל ברשות התורה. אבל צריך להגיע למצב, רבותיי, של אדם ובהמה תושיע השם. אני לומד תורה, אני יודע את כל ההלכות, אבל בסוף, כשאני בא לעשות את מה שהשם אמר, אני לא עושה בגלל שאני מבין, אלא בגלל שכך כתוב בתורה וכך שציווני בוראי. אשרי העם שככה לא. זהו. זה פורים. פורים, רבותיי, זה לגלות את ההסתר. לגלות את ההסתר. מה תוכו רצוף אהבה? מה בפנים? מאחורי המן מסתתר הבורא. מאחורי בלק ובלעם מסתתר בורא עולם. בכל דבר שאני עושה בחיים שלי, כל תזוזה, שם מסתתר הקדוש ברוך הוא. אני אף פעם לא נמצא לבד. היצר הרע מבלבל אותי אם הייתי עושה ככה, וחבל שעשיתי ככה, ואם לא הייתי עושה ככה, אבל עשיתי ככה, ועשיתי לכבוד השם, ולמה קרה ככה, ואיך יכול להיות? תמתין. בקשתך בטיפול, אמתן. לכאורה היה נראה בעליל, בעליל. מי שמתבונן בעין פשוטה, בעליל נראה שכל הצרות שקרו במגילה עם אמן זה בגלל מרדכי. ומרדכי לא הכרע ולא השתחווה, אמן מתרגז, זוכרים את הסיפור? אמן מתעצבן, מה הוא עושה? הולך שואל אותה את זרש אשתו, מה הם אומרים לו? הלו, מרדכי יהודי, מה אתה... ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו כי הגידו לו את עם מרדכי. בז בעצמו לפגוע רק במרדכי. מה עושים? נפגוע בכל העם. בגלל מי זה התחיל? מרדכי. מה כל העם עכשיו אומר? אלק המרדכי הזה. ראית את הדתי הזה? פנאט, פנאט. כולם משתחווים, משתחווים גם אתם. מה אתה עושה צרות? תראה מה עשית לנו. חז"ל אומרים, למה נקרא מרדכי מרדכי יהודי? מה, חשבתי מרדכי צ'רקסי?
בטח מרדכי יהודי, כולם יהיו יהודים. אומרת הגמרא, למה קראו לו יהודי? שכל מי שכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. המן היה תולה על עצמו עבודה זרה, וכל מי שהיה משתחווה, משתחווה לעבודה זרה. מרדכי אומר לו, אני משתחווה לך, תמות, תמות, לא משתחווה לך. כל מי שברחוב נמצא, רבותיי, כולם נופלים על הרצפה, ואחד אומר כך, פנו וצ'ק, תפוע לפרצוף שלך, אני משתחווה לך, תמות, לא משתחווה. לא יכרע ולא ישתחווה. לא יכרע גם בעתיד, לא ישתחווה בעתיד. אין מצב, תמות, לא משתחווה. יותר מזה, חז"ל אומרים שהמן, הוא היה עבד של מרדכי. איך היה עבד של מרדכי? המדרש מספר שהמלך שלח אותם בזמנו לצאת למלחמה. מרדכי היה מפקד והמן היה מפקד. אז הביאו איתם הרבה אוכל למלחמה, לחיילים. המן המטומטם הזה, שמן בטטה, חושב רק על לאכול ולשתות, נתן לחיילים שלו על הימים הראשונים את כל הציוד, גמרו הכל. מרדכי זה בן תורה, הוא מסודר בראש, הוא יודע שיש מלאי לזמן מסוים, אז הוא נותן להם לאכול בקצב שישאר לאורך כל הדרך. נגמר לאמן האוכל באמצע המדבר, באמצע שום מקום, והוא הולך למות. אז הוא בא למרדכי ואומר לו, תביא לי לאכול, אני יכול להביא לך ציאניד אם אתה רוצה לאכול, אני אביא לך, אני אביא לך זכנבוד, אני אביא לך, אני לא נותן לך כלום. אתה רוצה לאכול? בבקשה. הרי אם אני נותן לך לאכול אתה תמות, תחתום לי שאתה עבד שלי, אני אתן לך לאכול. איפה אני אחתום לך? אומר לו, פה תחת לנעל שלי. חתם לו על הסוליה שהוא העבד שלו. אומר המדרש, כל פעם שהמן היה מסתכל על מרדכי למה הוא לא משתחווה, מרדכי עושה לו ככה, אתה רואה את זה? זכור מי עבד של מי, שאני לא אגלה לכולם, אני רק לא משתחווה, רק סתום את הפה שלך, תירגע עם כולם. אתם יודעים כמה הוא הדליק את המן? תתארו לעצמכם לאן זה הגיע, שללכת ולעשות צרות לכל היהודים, להשמיד, להרוג ולאבד. כעס גדול, הם צודקים לכאורה. אבל רבותיי, בסופו של דבר כולם ראו שמרדכי זה היה אותו אחד שהציל אותם. איפה שהשכל שלך חשב שגדול הדור טעה, שם גדול הדור זה היה החישוב הכי נכון שלו. הוא זה שהציל את כלל ישראל. אמונה, רבותיי, זה משהו שאני יודע להתבטל ולבטל את דעתי. לבטל את הדעה שלי, לשים אותה בצד. לא בגלל שאני מבין אני עושה, אלא בגלל שכך השם אמר אני עושה. אין לי הבנה. אין לי שום מושג. השם אומר, אני עושה. לא מסתדר לי, ולא רק השם אמר, גדול הדור אמר, אני מתבטל. ככה אמר גדול הדור? אני סוגר את הפה שלי. אני סוגר את העיניים. התבטלות. מה זה התבטלות? אמונה. יש לי הרבה שכל, יש לי הרבה מידע. בואי נאמר, אני טמבל, מה, אני לא יודע לחשוב? אח שלי, שתוק. ככה אמר גדול הדור? שתוק. עכשיו אני רוצה לומר לכם יותר מזה. מה תגידו לי? כן, אנחנו התבטלנו למרדכי. אני רוצה להגיד לכם שגם מרדכי בעצמו היה מבוטל טוטלית. למי? אנחנו צריכים להבין מה זה תורה, זה מבהיל. רבותיי, מרדכי הוא גדול הדור. הוא אומר לא לצאת לסעודה שהכין אחשוורוש. ואנשים הלכו לסעודה כי הם אמרו, תשמע, אם לא נלך, אז אתה יודע מה יהיה, אחשוורוש יכעס ויהרוג אותנו. אבל בסופו של דבר, בגלל שהם הלכו לסעודה, נהיו צרות. אם היו שומעים בקול מרדכי, זה היה מצוין. אבל הם היו בטוחים שזה יגל רק בגלל מרדכי נהיה צרות. הוא לא בא לסעודה, והוא לא נותן מרדכי, והוא לא השתחווה לאמן וכו'. מרדכי נותן פקודות, ואנשים, חלק צדיקים שומעים, חלק לא שומעים. מה תגידו לי? טוב, אז זה מה, לא בא לחלק פקודות. מרדכי מתבטל לקדוש ברוך הוא בביטול מוחלט. אסתר מתבטלת למרדכי בביטול מוחלט. מהו הביטול שהיא מתבטלת? שימו לב, אסתר היא נביאה, שלא תתבלבלו. היא אחת מהנביאות. אסתר היא נביאה. אסתר המלכה מקבלת פקודה ממרדכי. את נכנסת לבית של אחשוורוש, את לא מספרת לא את העם שלך ולא את המולדת שלך. מצוין. אתם יודעים איך היא עומדת בזה? בחירוף נפש. אתם חושבים שזה פשוט להיות, לחיות עם מלך? איזה עם את?
איזה עם? איזה מולדת? מי אבא ואמא שלך? אין אסתרת מגדת מולדתה ואת עמה. כאשר הייתה באומנה איתו. טוב, תגידו רק אסתרת בטלה למרדכי, כן? רבותיי, מרדכי זה גדול הדור, שלא תתבלבלו. אסתר אומרת לו, טוב, אתה רוצה שאני אלך לדבר עם אחשוורוש? נכון, הוא בקשר ממנו, אלך לדבר עם מלך אחשוורוש? מה היא אומרת לו? תשמע, אני לא נקראתי לבוא אל המלך, זה 30 יום. אתם יודעים באיזה... אתם יודעים איך מרדכי יוצא עליה? אתם שמתם לב במגילה באיזה... איך קוראים לזה היום? יצא עליו על 300? לא, על 800? לא, על מיליון הוא יצא עליה. אתם יודעים איזה מילים הוא אמר לה? אמר לה, תקשיבי טוב, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. מה הוא אומר לה? אני אומר לך, ללכת לדבר עם המלך, ואת עונה לי תירוצים, עם ישראל נמצא בסכנה, ואת אומרת, שמע, אני לא נקראתי לבוא אל המלך, וכן יבוא אל המלך, ומי שיבוא אל המלך בלי שהוא קורא לו, אחת דתו להעמיד. אני מבין מהדברים שלך, שאת אומרת, שאת מלכה היום, וגם אם עם ישראל ימות, בך לא יפגעו, אז מה אכפת לך? תקשיבו טוב למילים. אל תדמי בנפשך, להימלט בית המלך מכל היהודים. כי אם החרשת החרישי בעת הזאת, את לא תדברי. רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. יש אנשים חושבים שאם הוא לא יעזור, אז לא... לא, אם אתה לא תעזור, יבוא ישועה ממקום אחר. ממקום אחר יש לאח שלו מה, ועושה שלום ירומיו, כי לא חלו רחמיו. אל תדאג. לך יש את הזכות עכשיו להיות השליח. לא. איתנו, זה למישהו אחר. אם לא, אם החרשת החרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו. מה שאת חשבת שתשארי חיה, את יחידה שתמותי. שמעת מזמינים? ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? ומי יודע אם לא לעת הזאת, השם שלח אותך שתהיה מלכה. אסתר שומעת מילים כאלה, נחרדת ופועלת. מה היא אומרת למרדכי? טוב, יתת לצרוך של יריות? אין בעיה. לך כנוס את כל היהודים, וצומו עליי שלושת ימים, לילה ויום. רבותיי, אסתר מבקשת ממרדכי לעשות עבירה. היא מבקשת ממנו לצום, אתם יודעים מתי? בליל הסדר. מותר לצום בליל הסדר? מותר לצום בחג? ליל הסדר זה לא רק שאסור לצום בגלל שזה חג, אלא אתה חייב לאכול מצה ומרור בליל הסדר. אתה חייב לעשות ליל הסדר, לשתות 4 כוסות מדרבנן אמנם, אבל אכילת מצה בלילה הזה, זה בערב תאכלו מצות במצוות עשה מדאורייתא, אכילת המרור זה מדרבנן, בכל המצוות הלילה. מה מרדכי צריך להגיד? דבר את שטויות זאתי, למות לצום בליל הסדר? מה כתוב בפסוק? ויעבור מרדכי. אומר חז"ל, מה זה ויעבור מרדכי? מלמד שעבר מרדכי על דברי תורה ועשה תענית בליל הסדר. מה אתה שומע בקולה? רבותיי, זה הדדי. מרדכי מתבטל לנבואה של אסתר, אסתר מתבטלת לנבואה של מרדכי. אתם מבינים על איזה כוחות אני מדבר פה? אני יכול להיות חכם גדול, ואני יודע שאני נביא, ואני יודע מה התורה אומרת, אבל אני שומע מה אסתר אומרת. מי זאת אסתר? אתה גידלת אותה בבית. ילדה שלך. הוא מקשיב לה. רבותיי, והקטע הזה מצליח ברמות שאין דברים כאלה. זה פורים. זה פורים. פורים פירושו של דבר, רבותיי, להוריד את כל המסכות. המסכה מעליי, והמסכה מעל מה שאני רואה. ואז אתה צריך לשתות באמת. מה? לבסומיה בפוריה. עד שאתה לא יודע בין ארור המן לברוך מרדכי. אתה לא יודע מה יותר טוב בשבילי, הארור המן או הברוך מרדכי. מה הכי טוב היה, שהמן הרע היה ארור, או שמרדכי היה ברוך? שתיהם טובים. הכל טוב. זה מה שהשם עשה. זה היום עשה השם, נגיע ונשמחה בו. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. שהעבודה שלנו בעולם הזה זה לקנות אמונה. דוד המלך אומר בתהילים, כי כל מצוותיך אמונה. כל המצוות, רבותיי, הבסיס המרכזי שלהם זה אמונה.
יש אנשים עושים מצוות כמו קוף. וגם חזל קוראים את זה בלשון מצוות אנשים מלומדה. הוא עושה את המצווה, אבל לא שום קשר למצווה. הוא עושה את המצווה מהרגל, אבל אם יהיה לו איזה קטע קטן של איזה קושייה במצווה, או איזה משהו שלא מסדר לו, הוא פשוט לא יעשה אותה. בפורים רבותיי מורידים את כל המסכות ומגלים את מה שבפנים. מה מסתתר בפנים? אין אתה אל מסתתר. מגלים את האבא הגדול. את אותו אחד שהוא אוהב אותנו. את אותו אחד שדואג לנו. אתם יודעים? לא ינום ולא יישן שומר ישראל. לא ינום ולא יישן שומר ישראל. היה פעם מלך אחד. זה היה תקופה שהיו עושים עלילות דם. אתם יודעים, אנחנו מתקרבים עכשיו לפסח. כל שנה נוצרים, ימח שמם ויאבד זכרם, עושים עלילות דם. היו לוקחים ילד נוצרי בכוונה, שוחטים אותו, תראו זה אכזרי. ילד של השכן שלו, הוא הולך חוטף אותו, שוחט אותו. איזה אכזר, הבן של השכן שלך, בן 3, בן 4, שוחט אותו, זורק אותו בחצר של רב היהודים או של השמש, ובורח, והילד כביכול, ההורים חפשים אותו, לא מוצאים, ואז הורים, בטח זה היהודים גנבו אותו בשביל המצות, והם שמים בקבוקים עם דם ליד זה, כאילו היהודים הכינו כדי לשים דם במצות. מעוותים שכמותם. אומרים שאנחנו שמים דם במצות שלנו. מי ישתה דם של נוצרי? מי ישתה דבר כזה? מי? אנחנו שותים דם? התורה אסרה לנו לא תאכלו כל דם. לא, כל חלב וכל דם לא תאכלו. אנחנו אומרים דם בתוך מצה? המצה צריכה להיות בצבע אדום. ראיתם פעם מצה אדומה? מה זה השטויות הללו? וככה היו הולכים ומחפשים השוטרים כביכול, מגיעים לחצר של רב היהודים והיה נהיה סקנדל. רב היהודים שחט את הבן של הגוי ההוא והגוי ההוא, הבן של איוון נשחט והבן של ההוא, ואז עושים סקנדל והורגים ביהודים והשם ירחם. תקשיבו טוב רבותיי. היה מלך אחד שהיו לו כמה שרים. שרים גויים, שונאי ישראל. והמלך הזה, מה שקרה שם באמת זה, שהשרים האלה, השרים של המלך, מה הם עשו? הם הלכו, חטפו באמת ילד נוצרי, שחטו אותו, שמו בקבוקים עם דם, בחצר של רב היהודי. והנה נהיה אינדרלמוסיה, והשרים האלה אומרים, וואו, הילד נאבד, בטח זה אצל רב היהודים. בטח, כן, בטח. מחפשים ומוצאים, נהיה רעש בכל הרחוב, נהיה זה. המלך קורא לרב של היהודים, מסכן, הוא רועד כמו עלה, הוא יודע מה יעשו לו. פתאום הוא שומע מהמלך משהו שהוא לא ציפה. אומר לו, המלך, תגיד לי, יהודי, כבוד הרב, מה זה לא ינום ולא יישן שומר ישראל? אומר לו, הקדוש ברוך הוא לא ינום ולא יישן. אומר לו, אתה לא הבנת כלום, אני אסביר לך. מלך גוי מסביר אל הרב, מה זה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, עוד מסביר לו על היהודים. הוא אומר לו, אתה יודע למה לא ינום המלך ולא יישן המלך? כי שומר ישראל. הוא לא הבין עדיין מה הוא אומר לו. אומר לו, כבוד הרב, אתה מפחד שהעלילו עליך שאתה רצחת? אל תדאג, אתה לא עשית כלום. ואני אגלה לך יותר מזה, אני גם יודע מי עשה את זה. אותם שרים שעשו רעש, הם לא יודעים שאני יודע. אני יודע שזה הם עשו את זה. לא, אדוני אומר, איפה אתה יודע? זה מה שאמרתי לך בתחילת הדברים שלי. לא ינום ולא יישן, שומר ישראל. אני מלך. לא ינום ולא יישן, לא הצלחתי לישון אתמול כל הלילה. לא נרדמתי. למה? כי שומר ישראל, בשביל זה הוא לא נתן לי לישון. בלילה הוא נדדה שנת המלך, לא נתן לי לישון. מה עשיתי? יצאתי למרפסת לנשום אוויר, ומה אני רואה? אני קולט את שני השרים המוסקיטרים האלה, מחזיקים את הילד של השכן, ביד שלהם, וזורקים אותו מחצר של רב היהודים. אצלך. אמר לו, תגיד לי, עכשיו אתה מבין מה זה לא ינום ולא יישן שומר ישראל? קרא המלך לאלה, תלה אותם קבל עם ועדה, קלטלה אותם כבר עם ועדה, למען יראו ויראו. לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אחים יקרים, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, אין אתה אל מסתתר. הקדוש ברוך הוא מסתתר, אל תגיד איפה הקדוש ברוך הוא. יש כל מיני אמרות בר מינן, איפה הקדוש ברוך הוא היה בא? ואיפה הוא היה? אנשים שואלים איפה הקדוש ברוך הוא היה בשואה. שאלה היא קשה מאוד. קשה מאוד.
אבל יש תשובה הרבה יותר מיוחדת. רבותיי, זה מפחיד, לדבר על השואה זה מפחיד. אני לא אוהב לדבר על זה. אבל צריכים לדעת דבר אחד. בתוך המקום שהכופר, כופר בבורא יתברך, שם נמצאת מציאות השם. אתם יודעים מה? אני אשאל אתכם שאלה אחרת. אתה אומר איפה הקדוש ברוך הוא היה בשואה? קודם כל, קראנו בתורה, בפרשת כי תבוא, שהקדוש ברוך הוא מבטיח חס ושלום, עם ישראל לא יתנהגו כמו שצריך. כל הכללות שהיו בשואה כתובות בפרשת כי תבוא. בית. אדרבה, מאותו מקום שאתה בא, אני אגיד לך. תגיד לי, אחרי שואה כזאת, היה סיכוי לעם הזה לעמוד על הרגליים? היה סיכוי לעם הזה בכלל שישאר יהודי אחד פה זרוק, שם זרוק? הם חיפשו יהודים עם פינצטה, רבותיי, בכל מקום בעולם, בפרס, הם התקרבו לפרס. הם לא ויתרו, אחד שלא יישאר, להשמיד, להרוג ולאבד. ואני אשאל אתכם שאלה. הם הצליחו או לא הצליחו? הם הרגו 6 מיליון יהודים. לא היה סיכוי בעולם שהם לא יצליחו. הם היו מכונת מלחמה משומנת, מטורפים על כל הראש גרמנים הנאצים, עם מה שמביאה בזכר. הם עבדו כמו... אתם ראיתם פעם איזה משמעת צבאית יש לאימח שמם? זה כמו רובוטים. זה לא נתפס. רבותיי, אם אני הייתי מספר לכם בזמן השואה, שאחרי שתיגמר השואה תתחיל לצמוח פה מדינת ישראל, ואחרי 70 שנה ייראה כזאת מדינה כמו עכשיו, מישהו היה מאמין לי? היו אומרים לך שאתה קוקו. ועם כל זה קם, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. איפה הוא היה? הוא תמיד היה. הוא תמיד נמצא. נורא ברבה צרות נמצא. הוא תמיד נמצא. רק יש עוורים שלא רואים. כשאתה שותה יין, יפתח אותך העיניים. כשאתה שותה יין, יפתח אותך העיניים. יורדים כל המסכים, יורדת המסכה שלך, ופתאום מתגלה יהודי שבך. מי אתה באמת? נכנס יין יצא סוד. אני לא אומר שבפורים אנשים ישתו וישתגעו, בפרט לא השנה, שזה יום שישי, לכבוד שבת. צריך לדעת שלפי ההלכה השנה צריך לאכול מוקדם. אסור לאכול מאוחר, צריך להגיע לשבת שיש לו מקום בבטן לאכול כבוד שבת. לא יהיה מסטול בצהריים, יגיע בלילה לקידוש, יחפש כוכבים שיצא שבת. לא, יאח שלי, שבת. צריך לבוא אליה נורמלי, מכובד. תשתה קצת יין בבוקר, קצת מעל יותר מרגל לך, לך תשן. אתה יושן, אתה לא יודע, לא ארור רמן, לא ברוך מרדכי, אתה לא יודע איפה אתה גר, הכל בסדר. תקום, תתחיל לתרגל השבת. אחים יקרים צריכים לדעת, כשאנחנו דבוקים בקדוש ברוך הוא, אנחנו מצליחים. כשאנחנו זורקים את השכל שלנו ונדבקים באמונה הקדושה, אנחנו מצליחים. כשאנחנו חושבים שאנחנו חכמולוגים, אנחנו מתחילים להביא תירוצים, ואנחנו מתחילים להסביר, ואנחנו מבינים, ואנחנו עושים מצעדי גאווה, ואנחנו עושים מצעדים להראות כמה נשק יש לנו. כל הדברים האלה המיתו עלינו רק חסונות מורמינה. והקדוש ברוך הוא כבר הראה לנו היום בדור הזה, מי באמת שולט על העולם. מישהו פעם אמר לי, לפני כמה זמן, אומר לי, הרב, יום אחד אמרת בשיעור שלך, שמה, אנשים לא שומרים שבת, הם לא מאמינים שהשם שבת בשבת, מה הם רוצים שהקדוש ברוך הוא יסגור את העולם וישביט אותו באמת, ייקח את המפתחות, יזרוק לים? הוא אומר, הרב, אתה אמרת את זה ונהיה קורונה. ממש, השם זרק את המפתחות לים. לא זכרתי את זה, מישהו השמיע לי את זה אתמול. שמעתי, השתבח שמו לעד. אבל אתה, הקדוש ברוך הוא מגלה את מלכותו בעולם. פורים זה זמן שאני עומד מול המלך. ואני אומר לו, אדוני המלך, אני רואה אותך. אבא, אני רואה אותך. אבא, אני אוהב אותך. אבא שבשמיים, אבינו מלכנו, אבינו אתה. אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. ריבונו של עולם, נכון יש אמן. נכון יש אחשוורוש. נכון יש זרש ובשתי. נכון יש רשעים. אבל השם לי לא יראה, מה יעשה לי אדם? מה יעשה לי אדם? שיר המעלות. בקום עלינו אדם. חזל אומרים, אדם זה אמן. אולי השם שלנו, בקום עלינו אדם, אזי חיים בלעון ובחרות הפמבנו. אזי עבר על נפשנו המים הזדונים. ברוך השם שלא נתנו טרף לשיניהם. אם השם לא שומר, חלילה, אבל אין לנו קיום בעולם הזה אפילו שנייה. אפילו להגיד, זה
זה כבר לא היה מספיק. אנחנו חיים פה, קיימים, משתבח שם עולה. בפורים, העבודה שלנו לגלות את מלכות השם. זה העבודה. לגלות את מלכותו של השם ידברך. כל אחד יתאמץ במצוות הפורים. ישמע מגילה כמו שצריך, גם בלילה, גם ביום. ידע שיום פורים זה יום ענק. רבנו הארי אומר שיום הכיפורים הוא רק כמו פורים, כפורים. כיפורים גדול במענתו. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, תגידו לי, אנשים הולכים להתפלל ביום כיפור בבית הכנסת? בטח. שחרית קמים? בנץ. יש כאלה בפורים יושנים עד 12 בצהריים. לא באים לבית הכנסת להתפלל. תגיד לי, ביום כיפור היית עושה דבר כזה? זה יותר גדול מיום כיפור. אתה יודע איזה תפילה זאת היום? למה אתה לא בא להתפלל? לשמוע קריאת התורה? להתפלל עם התפילים? לשמוע את קריאת המגילה כמו שצריך? מה קורה לך, יהודי? זה התודה שלנו לקדוש ברוך הוא על הניסים שלו איתנו. הלו, בן אדם. כתוב באחד ההלכות בפורים לגבי מתנות לאביונים, כתוב כל הפושט, אין בודקין במעות פורים, וכל הפושט יד נותנים לו. בדרך כלל כל השנה שמישהו רוצה לבקש ממני צדקה, כבדהו וחשדהו, אולי זה רמאי. בפורים, מי עושה ככה, תן לו. לא, לא לחשוב שצריך לתת לכל העולם. מאותם שני עניים שאני צריך לתת בפורים, לא בודקין, מי שפושט יד נותנים לו. אשרי אותו אחד שיפשוט יד, ישים, יש כאלה צדיקים, בפורים שמים מלא חצאי שקלים בכיס או עשרות אגורות, כל מי שבא נותן לו 20 אגורות. 20 אגורות. 20 אגורות. חזק וברוך, זה טוב. זה דבר גדול. אבל אני אומר, כל הפושט יד נותנים לו. בספרים, ספרי חסידות מובא, כל הפושט יד נותנים לו, גם הקדוש ברוך הוא עושה את זה. הרי השם מקיים את התורה. אתה פושט יד בפורים ומבקש מהשם. השם תעזור לי. תחת ליבי בתורתך ואחרי מצוותיך תרדוף נפשי. ברוך הלם, תן לי כוח לחזור בתשובה שלמה ואמיתית. תעזור לי לשמור על העיניים. תעזור לי לשמור על המחשבה שלי. תעזור לי לשמור על האוזניים. תעזור לי להבין את התורה שלך. תן לי זיכרון לזכור את התורה שלך. רבותיי, זה תפילות בפורים שהשם מחבק אותך. וואי, תראה את הבן שלי. מה הוא היה מבקש פעם? תן לי גרס. תן לי זה. תראה מה הוא מבקש. הוא רוצה, רוצה עכשיו לגרוס בתורה. הוא רוצה גרס, לגרוס הוא רוצה. הוא לא רוצה את השטויות שהוא רצה פעם. פעם ביקש כסף, ביקש שטויות, תראה מה הוא מבקש, כפר עליו, תן לו, תחפיך במנהו. לכן אני אומר, רבותיי, בואו ננצל את היום הזה באמת כמו שהוא. להתפלל, ללמוד תורה, לעשות את הסעודה כמו שצריך, לתת את המשלוח מנות כמו שצריך, מתנות לאביונים. ובוודאי ובוודאי, רבותיי, אנחנו נשלח משלוח מנות לחברים, ויש גם משלוח מנות איש לרעהו. הקדוש ברוך הוא נקרא, הבינו רעינו. הוא חבר, מביל, אי אפשר להבין את זה. רעך ורע אביך אל תעזוב. אז אני עושה לו משלוח מנות. מה משלוח מנות? בנו של עולם. הנה, אני מקבל עוד קבלה. אני נהיה יותר טוב. אתה עושה לו משלוח מנות, גם הוא ישלח לך מנות. הוא מחזיר בחזרה. גם הוא ישלח לך מנות. גם הוא ישלח לך מתנות. כולנו יחד, אחים יקרים. לא ניקח את הפורים כאיזה חג. אני תמיד טוען שחג פורים יש בו מסכות. יש חג אחד בתורה שהוא חג מחופש. גם פורים עצמו מחופש. חג פורים, חג גדול לילדים. מה? חג גדול לילדים, חג גדול לצדיקים הכי גדולים. אבל מה הפכו אותו לחג לילדים? כי זה מסכות ורעשנים ושירים וריקודים, וליצן קטן שלי אולי תרקוד איתי. יפה מאוד. אח שלי, פורים זה יום מחופש. אתם יודעים למה? כי פורים, אם הוא לא היה מחופש, היצר רע מתבטל מהעולם. הוא אומר, בונו של עולם, אין לי מה לעשות פה. מה עשה הקדוש ברוך הוא כדי שאנשים לא יבינו מה הגדולה של היום הזה? הוא עשה אותו יום מחופש, זה יום חול, נוסעים באוטו, מדליקים חשמל, מדליקים אש, הכל רגיל. ומצד שני, תחפושות, שותים יין, דברים שלא עושים אף פעם, שכאלה חושבים שבפורים כל התורה מותר. איש לובש בגדי אישה. זה מותר? לא יהיה כלי גבר על אישה? פורים! שכאלה יש להם כל תשובה, פורים! דוכל חזיר, פורים! זה פורים! מה זה פורים? מה אתה תרנגול להודו? מה פורים, פורים? מה עכשיו? לא! פורים לא הותרה רצועה. פורים, שום עבירה בתורה לא הותרה. אתם יודעים מה כתבו הפוסקים? אם אדם יודע שישתה בפורים יין, ובגלל ששתה יעבור אפילו על מצווה אחת דרבנן, יפסיד רק בתפילה אחת, אסור לו לשתות. זה הלכה פסוקה. אז מה זה פורים, פורים, פורים? מה זה קשקושים האלה? אין דבר כזה. צריכים לדעת רבותיים. היום הזה יום מחופש. למה? כדי שיהיה גם כן איזה משהו שיסתיר אותו. כי אם הוא היה כזה גלוי ואנשים היו מוצאים את היום הזה,
וואו, לאן היו מגיעים, ואת זה הסתרה האחרה לא מסכימה, אז השם עשה את זה ככה, יום מחופש כזה, יום מחופש. היום הזה יום ענק, ננצל אותו, נתפלל בו. אבל אני כל הזמן אומר, ואני מתפלל על זה, אני אומר, כל שנה בפורים שמים מסכות, השנה בפורים בעזרת השם אנחנו נוריד את המסכות. אנחנו נתפלל לקדוש ברוך הוא, ואני אומר לכם, זה יהיה ונהפוך הוא. הדבר הזה בידיים שלנו, אם אנחנו נשמור על הקדושה של היום הזה, ונלך לבית הכנסת כמו שצריך, ונתפלל, ונשמע מגילה גם בלילה וגם ביום, ונדאג שגם האישה שלנו תשמע, וכולם יקיימו את המצוות כמו שצריך, באהבה ושמחה, נזכה בעזרת השם לגאולה אמיתית ושלמה. אמן, כן יהי רצון, חזקו ואמצו, השם יזכה אתכם לשבת שלום, ופורים שמח לכולם. רבותיי, אני רוצה לומר, אנחנו נמצאים לפני פורים, כמו שאתם יודעים. וצריך לתת מאוד זכר מחצית השקל. רבותיי, יש לכם זכות להיות שותפים. אתם באמת צריכים לתת מאוד זכר מחצית השקל. יש לכם זכות להיות שותפים בפעילות של הארגון הגדול שקוראים לו קרבנו, שמקרב יהודים בארץ ובעולם בלי גבול. אם זה שלומי בית, אם זה הרצאות, אם זה שיעורים, אם זה דיסקים, אם זה ספרים, אם זה עלונים. רבותיי, בכל מכל כל, השתבח שם הולד, שהשם יעזור הלאה. יש לכם זכות להיות שותפים. סך הכל היום לתת זכר מחצית השקל, 33 שקלים לנפש, יכולים לזכות, לעזור, להרים את קרן התורה, והשם ייתן לכם משאלות לבכם, לטובה ולברכה. ואני מזכיר עוד דבר, שבוע הבא פורים, שבוע הבא אין שיעור, זה יום חמישי בלילה. ולכן רבותיי, מי שרוצה לתת, צריך לתת, מתנות לאביונים, יכול למנות אותנו שליחים, גם מי שלא יכול עכשיו, יכול להתקשר לרבי שמואל, שם ישמרו, ובדרך כרטיס אשראי, להגיד לו, תקח 200, תקח 300, תקח 500, זה למתנות לאביונים. ויש לך זכות גדולה, תגיד לו, אני נותן את זה עבורי, כל אחד צריך לתת לשני אביונים. עבורי, עבור אשתי, עבור ילדיי, ויש לך זכות גדולה ועצומה, שמחלקים את זה בעזרת השם בפורים, לעניים. השם איתכם, חזקו ואמצו, שבת שלום, פורים, שמח לכולם.